מה דחוף? במבה. צריך תחת. תביא גם את הבקבוק, זה חריף. מי קנה את זה? אני! למה? זה חריף! נו, ואת אוהבת את זה? זה פחות. קסניה דוגמן. ניט. כן, תתמי אחד. לא. תתמי. טוב, על החיים ועל המוות. אוי, שורף לי. הפה. אוי לא, אוי לא. זה וידאו החמור. תגיד, אתה טעים, למה זה טעים? מה? למה את מספרת? У меня идет сушняк уже. לא! זהו. הלך על המים. תראה את החולצה. אני בסוף עוד אעלות את הסטן, אתה תשתלו את זה. אולי שיט, זה היה מפחיד. תהיה תגובתך. די, יא сука! Ты не воду мою ты пьешь.